סתום את הפה. אני כאן בהופעה של עדן חסון. אנחנו כאן מחפשים, יש כאן במקום שיש בו שלט של סכנה שאסור לדרוך שם, אני הולך לחפש את זה. תאכלו לי בהצלחה. אני מחפש שוקבים! תעזרו לי להגיע ל100 כדי שהילד המטומטם הזה לא יצחק עליו. 1000 זאת בכוחה. עכשיו ראי משהו. סליחה שלא ראו משהו. זה כאן? לא. הנה. אי אפשר ללכת לכאן. כנראה מישהו הסתכלו, קרא לו משהו. אוקיי, אז נצלם להם כאן נקרא. ברזל כאן נקרא. איפה? הנה, שם. למה מהצד השני? כן, בואו ניכנס מהצד השני. אי אפשר, יש שם גם כתב. אין שם. אפשר לקבל מבסר אין. נכון, יש שם למה אבל אסור? רגע, אני הולך מתחת לזה. כתוב כאן. תסתכלו שנייה מה כתוב כאן. עמוד. למה? יש לך לסרטונים? מה? כמה זכויות יש לך לסרטונים? תלוי איזה, אם זה סרטונים בעברית אז זה בערך 100-500 כזה. אם זה סרטונים של זה שהם באנגלית אז זה בערך 1,000-5,000. תלוי גם איזה סרטון. ואתה, כמה זה יותר לך לעלות? תלוי אם אני עושה סרטון של כאילו אדיט או שאני עושה... מה שאתה עושה עכשיו? עכשיו זה כאילו אני סתם צלם את זה, אני לא עורך את זה. אתה מעלה את זה? אני כן מעלה. לא. אני לא הולך לעלות לשם עם הפלאפון. אני לא יודע אם לעלות לשם עם הפלאפון או לא. זה ייקח לי קצת זמן בגלל שאני עם פלאפון וזה צר בטירוף. תאכלו לי בהצלחה. אוקיי, התכופפתי, אני לא הולך לקחת את הסיפור. אוקיי, מקווה שלא ייתנו לי על זה קופירייט. הגענו לכאן, מה זה כאן? יאללה בואו. טוב, יאללה ביי.